הכנסת יהודה גליק, ליכוד, שלום לך. צהריים טובים, צהריים של אור מכנסת ישראל בירושלים. קודם כל, אני אשאל אותך מה שלומך, ואם אתה יודע מי עומד מאחורי האיומים, אנחנו אתמול ראינו בטוויטר שלך, הגיע לחשבון הטוויטר שלך, איומים על חייך, לא בפעם הראשונה, אבל בכל זאת זה לא סימפטי. לא מתרגלים, אני מניחה, לאיומים. לא מתרשמים גם, אני לא מתעסק בזה, העברתי את זה לממונים, ממש לא מעסיק אותי, נדמה לי שאנחנו צריכים דווקא להתעסק ב... להוסיף אור ולהוסיף טוב לעולם ולא להתעסק באלה שמנסים להשיח את הדעת שלנו על עבר כל מיני... אבל אתה יודע מי עומד מאחורי זה? לא יודע, לא מעניין אותי. זה אותם אלה שהתנקשו, ניסו להתנקש בחייך, פצעו אותך... לא יודע, ואני לא חושב שצריך להקדיש להם יותר מדי זמן. נדמה לי שגורמי הביטחון צריכים לעשות מה שהם צריכים לעשות, ואני כמובן לא אתן להם לפגוע כי הוא זה בפעילות שלי, ואמשיך בפעילות וכל מה שאני עושה, ונדמה לי ש... אנחנו כחברה דמוקרטית, אסור לנו לאפשר שגורמי אלימות וטרור יאיימו על פעילות נכון, דמוקרטית. זה נכון, אבל קצין הכנסת לא לוקח סיכון. אתה זכית להבטחה אישית עליך. אני כמובן לא אכנס לפעילות, אבל בהחלט כל הגורמים נותנים לי את המענה הביטחוני הנדרש. כן, ואתה מרגיש בטוח. אני משתדל, אני חושב שכן, שעושים את העבודה, ואני רק מקווה שבאמת עושים את כל מה שצריך כדי לרדוף את אותם אנשים, אבל... אני בכל מקרה לא הפסקתי מפעילותי, כי הוא זה, ונדמה לי שזה הדבר הכי חשוב. היום הצטרפת למשפחתה של הלל יפה אריאל, שבאו לעלות להר הבית, אחרי שהם יושבו שבעה עליה, ולא נתנו לך לעלות להר. אתה היית שם עם חבר הכנסת סמוטריץ' ועם השר אורי אריאל, היו עוד חברי כנסת שהשתתפו? כן, היינו חברי כנסת, גם לא ניסינו לעלות, ידענו שאנחנו משחקים במשחק פוליטי ויש הוראות ואנחנו מכבדים את ההוראות, גם אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים אליהם, אבל יותר חשוב באמת האירוע שהיה היום, שהוא באמת משמעותי מאוד לפני שבוע וחצי, כידוע, אירוע מאוד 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 קשה. נגע לנו ויצר אצלנו אמוציות מאוד מאוד כואבות שילדה נשחטת במיטה שלה. ואז אתה שואל את עצמך, איך אתה מתעל את האמוציות הקשות האלה? ויכולנו לתעל אותם לכעס, למחאה, להפגנות, ותוך כדי לבקשת משפחת אריאל, שבאמת לקחו את זה לכיוון הרבה יותר חיובי, החלטנו שאנחנו ממשיכים קדימה. לא ניתן את הפרס לאותם גורמי טרור שרוצים להחליש אותנו, לשבור אותנו, ולכן היום למעלה מ-300 יהודים עלו להר הבית, ועוד כ-1,000 הגיעו לחזק ולתמוך, ונדמה לי שזה הדבר הכי נפלא שיכול להיות, שעם ישראל עולה להר הבית, הר הבית מרכז של שלום עולמי, ובאמת אני שמח... ביקשתם באופן חריג לאפשר לכם, יש הנחיה הרי של ראש הממשלה, אתה גם הבטחת לו שאתה לא תעלה, לא תעשה פרובוקציות ולא תעלה להר. לא הבטחתי, אני כשהכנסתי לכם... אני זוכרת את המפגש הראשון שלך בישיבת העשייה. מפגש, שיח של בכל של חיוכים מהדדיים, אבל אני לא... אני לא צריך לתת לו הבטחה, אני באתי לכנסת לא כדי להפר את הכללים, אני בניגוד אולי למה שנאמר לפני כן, אני כן שמח ובטוח גם על כל הגורמים הפרלמנטריים, כולל ועדת האתיקה. לא, אני חושבת על זה שמעמדך בתור חבר כנסת חלש יותר ממעמדך כאזרח, כי כאזרח עלית להר הבית. לא, לחלוטין. וכחבר כנסת אתה לא יכול. אז אורית, אני אעמד אותך על טעותך. בבקשה. הפעילות שלי לא הייתה למען עליית יהודה גליק להר הבית. הפעילות שלי הייתה למען עליית יהודים, ובכלל למען שהר הבית יהפוך להיות מרכז עולמי לשלום. ונדמה לי שבעניין הזה אני פועל נמרצות גם בכנסת. לא, בסדר, אבל אני אומר שבמבחן המעשה... אני מוכן, תגידי לי שיכנסו עוד 10,000 יהודים כל יום, ויהודה גליק לא ייכנס להר הבית עוד הרבה שנים, זה לא העניין. העניין הוא שהר הבית... לא, אבל אני רוצה להבין למה אתה לא... זה לא משהו אישי. הפעילות שלנו היא פעילות למען, שכשאת אומרת את המילה הר הבית, האסוציאציה הראשונה שלך לא תהיה מקום נפיץ, מקום שמי יודע מה, אלא שיהיה מקום של שלום וטוב. אז מישהו עדיין חושב ש-300 יהודים יכולים לעלות, אבל יהודה גליק לא יכול לעלות. אז אני... אז אני שואלת, איך יידרדר מצבך עד כדי כך, שאתה כחבר כנסת לא מקבל את ה... לא יידרדר מצבי. לא זכאי לעלות להר הבית. היה לפני כשנה וחצי עלייה של ח"כים ערבים שהסיתו בתוך ההר, אנחנו זוכרים את חבר הכנסת זחאלקה ועוד אחרים, שפשוט באו להר והסיתו לאלימות. ולכן התקבלה איזושהי החלטה גורפת. לא, זה לא היה שנה וחצי, זה היה לפני... לפני שנה קצת יותר משנה. פחות משנה.
פחות משנה, לא נתווכח על לוח הזמנים. בכל אופן, הם עלו והסיתו, ואז ראש הממשלה קיבל את ההחלטה לא לאפשר להם. נדמה לי שזאת הייתה ההחלטה הנכונה. לצערי הייתה גורפת מדי, ואני חושב שבאמת אני גם בזמנו פניתי לוועדת האתיקה, כשהיא דנה בשאלה הזאת עוד פעם, שלקבל החלטה להעניש ספציפית את אותם אלה שעולים כדי להסית, וההפך, להפוך את הר הבית למקום שורה תחתונה, אתה יודע מתי תחזור לעלות להר? מתי יתירו לך שוב לעלות להר? אני שוב לא מתעסק ביהודה גליק, אני מתעסק בעליית יהודים. אני שמח, היום עלו 300 יהודים, העלייה עברה בשקט. בסדר, זה הבנתי, אבל אתה לא נותן לי תשובה לשאלה, מתי תעלה להר? לא יודע, אני לא עוסק, יודעת ש... מה, אתה לא יודע שאתה בקשה? לא עניין של נבואה. הנבואה ניתנה לשוטים, אבל לא לכל השוטים. אני מאלה שלא. אז אני לא יודע, לא מתעסק בזה. אם ברגע שיתנו לי, אני מאוד אשמח כמובן, ואני ודאי אלה. וכל עוד... כל עוד אני כאן, אני פועל למען העניין הזה, ופועל למען שלום בינינו. שלום עולמי. חבר הכנסת, יהודה גליק, תודה. למען שיהיה טוב, למען שיהיה שיח תרבותי מכבד בינינו. תודה רבה לך. תודה.